בני התעבורה בנויים מתלאים, תלאי על תלאי על תלאי. אין סדר של ממש כרונולוגי שאתה יכול לבוא ולקרוא ולהגיד וואלה, יש פה משהו שהיא נצחה ומנצחת. ואתה יכול למצוא שיש תקנות שהן מעורבבות בתוכם בצורה כזאת שאתה לא יכול לקרוא אותן. מפנים אותך לעוד תקנה ומפנים אותך לעוד תקנה ולעוד תקנה, כך שאתה בעצם הולך לאיבוד בתוך התקנות. למשל, קחו תקנה 169 שהיא תקנת השכרות. ממה היא מתחילה? מה זה 169 קודם כל? אוזניות. תקנת האוזניות. ואחרי זה 169 א' מתחיל שכרות עד ט'. למה זה כך? בלגן אחד שלם. הבלגן הזה עוזר לכם להיות עורכי דין טובים. למה? מכיוון שהכל הוא נמצא על מצב של בראשית. שום דבר עדיין לא מסודר. יש פה המון הזדמנויות ליצור הלכה. המון הזדמנויות שלא טיפלו בהן. למשל, אם כבר אמרנו עכשיו אוזניות, למשל, היום עדיין אסור לנסוע עם אוזנייה. שלא יהיה הדבר הזה לא ברור. אסור. אלא מה? המשטרה החליטה לא לאכוף את זה. ובגלל זה אנשים חושבים שמותר לנסוע עם אוזנייה. לא. לא. אוזנייה אחת מותר. לא מותר ולא כלום. למה בכלל אנחנו צריכים את ערכאת ההקראה, את שלב ההקראה, אם בן אדם מבקש להישפט? למה? למה אתה מביא אדם מקריית שמונה לאילת, כי הוא היה בחופש עם אשתו, הוא רוצה להישפט, כדי להגיד, אני לא מודה. מה בדיוק הסיטואציה הזו נותנת לכולנו? מכביד על בית המשפט, גורם לזמן, לכסף. מה? בזמן להישפט. בזמן להישפט, שאתה ביקשת. מילא, אם הזמינו אותך לדין, אז בוא נגיד, אולי גומרים את התיק בערכאת ההקראה, גם זה קלוש, אפשר לעשות מזה דיון הוכחות וגמרנו. אבל, למה להזמין סתם להקראה? כל הדבר הזה, בגלל שהוא נמצא בתוך סדר הדין הפלילי, הוא מחויב כאילו ממציאות. אבל צריכים למצוא איזושהי דרך, יום אחד ימצאו. להוריד את ההקראה הזאת מהסדר דין פלילי. להשאיר את זה אולי באותו מצב, אבל להוריד את ההקראה, ההקראה הזאת מוגדרת, דהיינו כל שנה, הודעה על מצב הנקודות. שערי אין גישה לזה באינטרנט, נכון? ומשרד הרישוי לא שולח, ואתה ממלכד את הנהג. אז אל תסתכל בעיני רוחך שעכשיו אתה עורך דין ויושב פה. תחשוב שאתה נהג משאית, שאתה כל היום מוביל דורה, וגם ככה אתה חי בקושי, ונוסע לאילת ועושה חזרות והכל, ואתה צריך לזכור את הדוח הזה, לא דוח, זה פתק שקיבלת פעם, שאומר בוא תעשה קורס אם לא אנחנו, ותכף תראו איך רשום גם בוא תעשה קורס אם לא אנחנו, תכף תראו איך זה רשום, שזה הכי מגוחך שיכול להיות. נהגים לא באים אליך בגלל שיטת הניקוד. זאת בעיה. למה? כמה תיקח לו על תיק כזה? אז הוא עושה חשבון, מה, ישנו כזה דבר, יש לי בסך הכל 3 חודשי פסילה, אתה יודע מה, אני אעשה את הפסילה, וגמרנו, מה אני צריך? ואז המצב נשאר כמו שהוא כל הזמן. מה שניתן לעשות, כמו שכתוב כאן, לדרוש, ואם לא שינמקו, לעשות אמצעי תיקון אחר. האמצעי תיקון האחר, הנבחר והטוב הוא, כי אם אתם שמים לב, יש פה 2 אמצעי תיקון. אתם שמים שיש פה 2 אמצעי תיקון? פסילה 3 חודשים וקורס בסופם, ותיאוריה, זה 2 ביחד. 2 אמצעי תיקון מתוך 6. אתה יכול לדרוש שאתה רוצה טסט, אתה רוצה מבחן מעשי. את לא רוצה לתת לי מבחן מעשי? תנמקי לי. בסדר, מה, אני מבקש ככה, רק תנמקי לי. אנשים לא הולכים, לא מבקשים, משרד הרישוי לא מתמודד. אין זה המצב. זה המצב, יש לך להוציא נגדה רק צו מנהלי. אתה לא יכול לעשות כלום. בוודאי שכן. אני אגיד לך כמה זה עולה. זה עולה 1,700 שקל, תכף זה יופיע, ואתה יכול לבקש, אולי לא בהצלחה, שיוותרו על האגרה, לא בהצלחה, לא ממש שיעשו, אבל בגלל שזה ראשוני ממש אולי כן, ואתה לא חייב לחכות שמישהו יבוא וישלם על זה. יש פה דברים, הנה, אנחנו מדברים על נושא אחד, תראו כמה דברים ראשוניים שיש פה. נכון, כי אתה לא קיבלת שכר מהקליינט. כי זה בעיה, יש פה בעיה. הקליינטים לא רוצים לבוא, הם לא רוצים לשלם כאלה סכומים ולהסתכן באגרה, שזה בנוסף בשכר הטרחה של העורך דין, וכל זה כשלא בטוח שהם מצליחים. אז מישהו צריך להרים את הכפפה, חבר'ה, תראו, הכל פה יושב מול העיניים. תרים. ואז אתה בא ואתה אומר, במרחק של שנים, בוא'נה, אתה מדבר איתי מ-93, 2003, אני בכלל לא קיבלתי אף פעם דואר. הוא אומר לי, כן, הוא אומר לך, כן, קיבלת. אפילו הוא רוצה, ממציא לך איזושהי הוכחה ששלח.
חזקת המסירה, כן? חזקת המסירה, סעיף 44, אומר, שלח לו בדואר רשום פעם אחת, אפילו לא קיבל וחזר, רואים אותו כמי שקיבל את הדואר. ואם איזה ילד בחופש, כמו שאנחנו יודעים, חילק דואר ותעלה את הדואר רשום עם אצבע עם הדבק ככה על התיבה, ובאה הרוח והעיפה את זה והבן אדם לא קיבל, מה עכשיו אתה עושה לו? אתה מסבך לו את החיים בגלל הודעת דואר אחת, הוא לא הולך לקורס, הנקודות לא נמחקות לו, והוא מגיע לפסילת רישיון בגלל פתק אדום אחד שלא היה על התיבה. שזה פשוט לא לעניין. מזמן כבר היו צריכים לחייב את משרד הרישוי לשלוח כל תקופת זמן הודעה נוספת, ולא אחת, כי זה לאורך 6 שנים. ולמה זה לא מוזכר למשרד הפנים? מה פתאום משרד התחבורה? רק משרד התחבורה. הם אמורים להיות מקוונים, אבל לא תמיד זה ככה, ואנחנו רואים את זה כל הזמן. שאנשים באים, לאן שהלכת לי לשם, אני מזמן לא גר שם. מה אומר התאריך למטה פה? 20 למאי 2005. מתי צריך להימחק הניקוד הזה? במאי 2007. מה התאריך שלנו למעלה? מה זה אומר? שהניקוד לא נמחק. צודק או לא? זאת אומרת, מישהו עם המחשב הזה יושן שעות נוספות. ואנחנו צריכים לדעת את זה טוב מאוד. אז אתה שואל, אז למה נרשם? נרשם כי השוטרים לא יודעים. ולמה נרשם כי הנהג מונית לא יודע? כי הוא נהג מונית, כי הוא לא יודע כל דבר. אבל אם הוא היה יודע וקצת מתעניין, אז את שתי העבירות האלה, זאת וזאת, אפשר היה לבטל בכלל, מראש. לבטל, כי הן לא חוקיות בכלל. רשמו אותם כאילו זה אוטו פרטי ולא מונית. לכמה, אתה איש החשבון שלי, לכמה הגעתי בניקוד? לא, לפי החוק, אני מוריד 2 עבירות ומוריד גם את העליונה. תחשב לי, מה נשאר? 36. אז אני עדיין בפסילה, נכון? אז מה הייתי צריך לעשות? את העבירה הזאת, למשוך אותה קודם כל את 3 חודשים, ואז להגיע למה? לשני, לאוגוסט. אבל יש לי פה 21 לאוקטובר, כלומר חסרים לי חודשיים. פה צריכים לעשות דחייה מסוג אחר, שאתם יודעים איך לעשות ולא לחזור. ברור, בדחייה, ואז כשהוא היה נשפט יום אחרי התאריך שפה, זה כבר היה נעלם, אבל נכנס ואין לנו שום ניקוד, ברוך השם. את הסעיף ואת הניקוד מולו וזהו. מה עושים עבריינים כבדים חכמים? קודם כל עבירה שהם מקבלים, כל דוח שהם מקבלים מבקשים להישפט. ואז מה שהם עושים יום אחד, הם באים לבית המשפט עם 7-8 דוחות ומבקשים צירוף תיקים. אבל בתנאי, שאת רושמת לי ראשון למעלה את זה בלי הניקוד. בלי הניקוד זה אומר, דהיינו פניית פרסה למשל, אין על זה ניקוד היום. או ש-21א, אין על זה ניקוד. חובת הזהירות ברמה הנמוכה ביותר, אין על זה ניקוד היום. תרשמי לי את זה למעלה, אני מוכן על הכל עכשיו להישפט. הוא מוכן עכשיו לגמור את הכל. 5,000, 7,000, העיקר שהוא לא יגרו בו בשיטת הניקוד. ואז היא רושמת את זה, מופיע לו 0, הוא מחק 7 דוחות עם 40 נקודות שלא נרשמות בשום מקום. התחכום הזה כבר לפני 4 שנים נלחמתי שזה יתוקן, כי זה לא בסדר. והיום בדרום התחילו כבר לשנות את מערכת בית המשפט, קוראים לה מערכת נט המשפט. בתל אביב עדיין לא, עדיין אפשר לעשות את הקונץ הזה, אבל עוד חודש לדעתי כבר התחילו גם בתל אביב, יסגרו את הפרצה הזאת, ומול כל עבירה יש מספר ניקוד. עכשיו הוא יבוא עם 7, הוא במקחת יחטוף 40 נקודות בשביל הביתה ושיחגוג. אנחנו לא בעד אלה שעוברים על החוק ומייצרים עצמם כאלה גם עבירות וגם טובות הנאה. זה אנשים מאוד מתוחכמים שמייצרים הרבה עבירות בפרקי זמן מאוד קטנים. וגם לא חוקי, כי מה לך עכשיו במילה עבירה בשנת 95 שחלפו 4 שנים? מה אתה עושה? אבל אסור לך לרשום לי את העבירה הזאת בכלל. במקום לפסול אותם ל3 חודשים, לא נורא, תפסלו רק לחודש וחצי. מי שהזכיר את זה פה, חודש וחצי. אבל תיאוריה אני לא מוותר לאף אחד, איך לא תעשו. הבנו?